ואני מחזיר אתכם למקום הזה של הרדאר שמחפש את המה לא טוב. קורה אסון, קורה תקלה, יש כישלון, אנחנו הולכים וחוקרים ובודקים ומה היה שם ומשפרים וכותבים נהלים. מי מכם שם לב שאתם עשיתם תחקיר על הצלחות? וואלה, הייתה עכשיו שיחת מחירה, הייתה לפנתיאון, הלקוח קנה והביא לי עוד שני לידים חדשים. בואו תעצרו שנייה ותחשבו מה היה טוב בשיחה הזאת, מה קרה בשיחה הזאת שהיא כל כך הצליחה. למה זה עבד לי במקרה הזה? כמו שאני עושה תחקיר לכישלונות, בסדר, נכון, חשוב לעשות תחקיר מכישלונות, לראות מה אפשר לשפר, מה אפשר לשמר, אבל לעשות תחקיר גם לנושא של הצלחות. כי בהצלחות תמון הקסם, כי אם זה הצליח, אז אני רוצה לחזק את זה, להסתכל.